תלמוד עשר ספירות, הדף היומי, אור פנימי. אנחנו לומדים היום בעזרת השם בחלק ח' עמודים תרפ"ג תרפ"ד. הגענו לעמוד תרפ"ב בטור ב', וכדי להבין זה נקרא קטע קודם. והנה ג' הבחינות הללו שמסדר כאן הרב ראויות להתבוננות יתרה, כי יש בהם עניין רב כולל ומקיף החוכמה כולה. אז משם אנחנו נתחיל. אנחנו רוצים להבין את ג' הבחינות שהיו באדם הראשון עם החטא ולאחר החטא. אז אומר שהבחינות האלה ראויות להתבוננות יתרה, כי יש בהן עניין רב כולל ומקיף החוכמה כולה, ולכן צריכים להבינן הבנה מקורית. מתחילה צריכים להבין מהי הסיבה והגורם שיש בחוטו של אדם הראשון להתחלקות הג' בחינות הללו בנשמת אדם הראשון, שבחינה א' ובחינה הג' נאבדו ממנו ורק הבחינה ב' נשארה בו. מהי הבחינה ב'? הבחינה ב' זהור הנפש בכלים דקטר. אם רוצים לדייק יותר, נפש דה נפש בכתר דה כתר, כי הרי למדנו שגם תת תחתונות דה כתר עצמו מצד הכלים גם נעבדו לו, וגם התת ראשונות דה אורות דה כתר עצמו גם נעבדו. כדי להביא את זה צריכים לזכור מתבהר לעיל בתף ראשון ח' דיבור המתחיל בצריכים בדבר ג' החלקות שיצאו מג' לבחינות הזיווגים שבעולם הנקודים. למרות שדיברנו מזה כבר פעמיים ויותר גם בחלקים הקודמים, מזכיר לנו את העניין הזה של חלוקת הניקודים, כי הוא בסיס מה שקרה בניקודים לכל התיקונים. כי הרי כל עולם הצילות וכל שאר העולמות בריאה יצירה ועשייה, כולל אדם ראשון, כולל כל הנשמות, לא באו אלא כדי לתקן מה שקרה בשבירת הכלים. לכן יש איזשהו, יש ערך חשוב ללימוד של עולם הניקודים, כי על פי החלוקות שלו גם עולם הצילות מתחלק כך שהוא יתקן את הבחינות הללו. לכן אנחנו מביאים את זה מפעם לפעם, את מה שקרה בעולם הניקודים. ואומר כך, ג' חלוקות שיצאו מג' בחינות הזיווגים שבעולם הניקודים, שהם א', זה זיווג על הקטנות. אז יש זיווג א' של הקטנות וב' מיני זיווגים של הגדלות. איזה זיווגים היו על הקטנות? אחור באחור. איזה זיווגים על הגדלות? פנים באחור ופנים בפנים. אחור בפנים של הקטנות לא היה בעולם הניקודים. בעולם הצילות כן יש את זה. אז זה מה שלמדנו, שלושה זיווגים. שוב, איזה זיווגים? בקטנות אחור באחור. וגדלות, שני זיווגים, פנים באחור ופנים בפנים. שמהכלים שנשארו מבית הזיווגים הראשונים, דיינו, אחור באחור ופנים באחור, נתקנו גרדה הצילות. עתיק ריחנפין והבבימה בזיווג דלא פסיק. מה זה זיווג דלא פסיק? שלא תלוי בתחתונים. אם הוא לא תלוי בתחתונים, אז הוא פועל תמיד, כי בתחתונים יש שינוי. ואם הוא לא תלוי בהם, אז זיווג שנותן הערה תמידית. אבל אם הוא תלוי בתחתונים, אז כשהם זוכרים, כשהם מעלים מן, יש זיווג. וכשהם אינם מעלים מן, אין זיווג. ומהכלים שנשארו מהזיווג, עוברים לעמוד תפרש בגימל, הגימל, שהוא פנים בפנים, נתקנו זון. פה צריך להגביל, רק מהכלים דה פנים, שנצטרפו לכלים דה אחור, במצב הגימל, מבחינה הגימל. זאת אומרת, באמת הם לקחו לתקן את הכלים דה פנים,
שהכלים דפנים האלה יצאו לכאורה כבר בקטנות, לבחינה א', אז למה אומר שהם שייכים לבחינה ג' מה שתקנו זון, ולא לבחינה א' או בחינה ב'? כיוון שלקחו כלים אלה במצב השבירה, ובמצב השבירה זה כבר פנים בפנים. זה נכון שזה כלים די קטנות, אבל הם הצטרפו לכלים די אחור בשבירה ונשברו יחד. אז נתקנו זון וכל המוכרים דגרה שאינם קבועים, אלא שזה מוגרם פסיק, להיותם כלואים במעשה התחתונים, שבשעה שהם זכאים, הם מעלים מן וגורמים מוכין בכל פרצופי הצילות, ובשעה שאינם זכאים, תכף מתעלמים ומסתלקים אותם המוכין לשורשם, אין שם אתם. אז אנחנו עושים פה הבדלה בין המוכין הקבועים למוכין שאינם קבועים. גם נתבר שחלוקה ג' שיצאת פנים לפנים, שממנה נמשכת מוכין דה מוכין דה אצילות, שממנה נמשכת המוכין דה אצילות שאינם קבועים, מתחלקת בעצמה לשתי בחינות, לזיווג שלם ולא לגמרי, ולזיווג שלם לגמרי. אז יש פה, אם ככה, יש פה ג' חלוקות, ג' בחינות. עכשיו הוא רוצה לומר לנו אותם, אני קודם כל אסכם אותם בקצרה, ואז אנחנו נראה את זה בכתוב. יש זיווג שאינו שלם, יש זיווג שהוא שלם אבל לא לגמרי, יש זיווג שלם שהוא זיווג שלם לגמרי. עוד פעם, יש זיווג שאינו שלם, זיווג שלם אבל לא לגמרי, זיווג שלם לגמרי. מה זה זיווג שאינו שלם? המדד שלנו אם הוא ראוי להולדה או לא ראוי להולדה. הזיווג שאינו ראוי להולדה הוא זיווג שאינו שלם. זה א', ב', זיווג שלם אבל לא לגמרי, אז זה מצב שהזיווג הזה או הבחינות האלה ראויים להולדה, אבל היכולת שלהם להוליד תלוי במעשה התחתונים. אז זה שלם כי הוא ראוי להולדה, אבל לא לגמרי, כי הוא לא עומד באופן עצמי, הוא תלוי בתחתונים. זיווג הגימל הוא ראוי להולדה כי הוא שלם, ולגמרי כי זה כבר לא תלוי במעשה התחתונים. זה כמו בגמר תיקון, זה זיווג שלם לגמרי. אבל בזיווג שבינתיים אנחנו נקרא הרבה פעמים לזיווג שלם, גם מה שאנחנו מבינים שביחס לגמר תיקון הוא שלם שלא לגמרי. למה הוא שלם? אם כך מה מחלק לנו בין שלם ללא שלם? אם יש לו יכולת להולדה או אין לו יכולת להולדה. זיווג שאין לו יכולת להולדה נקרא זיווג שאינו שלם, זיווג שראוי להולדה, זיווג שלם. אז הוא אומר, בואו נראה עוד פעם. אז אם מתחלקת חלוקה הג' הזאת, שהיא המוכין דה הצילות שאינם קבועים, היא מתחלקת בעצמה לשתי בחינות, לזיווג שלם ולא לגמרי, ולזיווג שלם לגמרי. כי כל זמן שהמוכין אינם קבועים, נחשבים מצד אחד לזיווג שלם. למה? כיוון שהמוכין הם ראויים לו לדעת נשמות. אז מצד אחד הם נקראים זיווג שלם. מצד שני הם נקראים זיווג לא שלם. לגמרי. למה? מכיוון שאינם קבועים. והם התלויים עוד במעשה התחתונים. אז זה הבחינה הראשונה מבית הבחינות של הזיווג השלם של חלוקה ג' מחלוקה ג' פנים בפנים. אז לכאורה מחלוקה ג' שהיא פנים בפנים יש שתי בחינות, שלמה ולא לגמרי ושלם לגמרי. אז מה עושה אותה שלם? ראויה להולדה. מצד ב' נחשב ללא שלם, לא קבוע. מבחינה שנהייתי בגמר תיקון של הפנים בפנים, שאז המוכין להם יהיו קבועים בפרצופים,
שאז זה נחשב לזיווג שלם לגמרי. אז רק את הזיווג השלם הוא חלק לנו לשתי הבחנות. להבחנה אחת שיש לו מוחין והוא קבוע, ואחת שיש לו מוחין להולדה והוא לא קבוע. אבל המוחין זה בית החלוקות הראשונות. מי היו בית החלוקות הראשונות? אחור באחור ופנים באחור. אף על פי שזיווג גם לא פסיק, מכל מקום נחשבים לזיווג דלא שלם, מאחר שאינם רואים לו לדעת נשמות. צריך פה לשאול שאלה, והרי פנים באחור כן מוליד, אלא שבניקודים לא הוליד, וכן באצילות מוליד רק קטנות. של הבחינה הבאה ולא גדלות, שלצורכה צריך פנים בפנים. לכן אומרים שוב מאחר שאינם רואים לו לדעת לשמות, משום שעומדים בבחינת פנים באחור, ואין בזיווגם אלא לאחיות העולמות. אין שם מטבע בין להכפיל כאן את האריכות. כך זה היה בעולם הניקודים. ותסכים כאן בג' החלוקות, אשר בעשר ספירות הניקודים, ותמצא. שם עניין אחד עם ג' הבחינות שכתב כאן הרב ונשמעת אדם הראשון. אז עכשיו הוא רוצה לעשות השוואה בין הבחינות בעולם הניקודים, בין החלוקות בעולם הניקודים לאלו של נשמת אדם הראשון. למה צריך זה? כי הרי אנחנו הולכים לתקן את מה שקרה בנשמת אדם הראשון לאחר החטא, כמו שקרה לאחר השבירה. אנחנו רואים בזה איזושהי זהות ביניהם, איזושהי זיקה בין מה שקרה בנשמת אדם הראשון לשבירת הכלים. ותמצא אומר שם עניין אחד עם ג' הבחינות שכתב הרב. כי חלוקה האלף, שהיא מבחינת הג' ראשים, שיצאו בקטנות של הנקודים. כל אחד מבחינת גלגלת ועיניים בחוסר אחר. כך יצא בעולם הנקודים. קטנות, גלגלת ועיניים בלי אחר. שם מצביע לג' ראשים, ראש א' יסוד, שמתעבורו למעלה. וקטנות הנקודים, והבבים. הנה הם דומים לבחינה הבית דנשמת אדם הראשון. דהיינו מבחינת הקטנות שבכלים של הכתרים. אז למי הם דומים? לבחינה הבית דנשמת אדם הראשון. הקטנות שבכלים של הכתרים, שהם גלגלת ועיניים, באורות נפש רוח דקטר. ונמצאים. הכתרים בעצמם, שם הראשים חסרים, הגר והמוחין שלהם, והתחתונות שלהם. דהיינו עשר ספירות בגוף שממעלה למטה, הנבחנות לתחתונות בערך הראש, שנקרא כתר. הנה הן, דהיינו, הזד הנקודים במצב הקטנות. עוד לא יצאו לגמרי בעת ההיא של הקטנות, כמו שנדבר בחלק זין. למרות שיש זד הנקודים, אבל הם לא יצאו במצב הקטנות. למה? כי היה צריך פנים בפנים כדי להוציא את הזד הנקודים. אמנם היה שם לכאורה גוף, אבל גוף מושאל מנקודות דסג. אז עוד לא יצאו לגמרי בעת ההיא של הקטנות, שהוא כמו הכתרים של נשמת אדם הראשון, בבחינה הבית. שיצאו הכתרים באורות דנפש, והכתרים חסרים מתת ראשונות מרוח ולמעלה. ועתת החתונות לא יצאו לגמרי, אלא שיש הפרש בהקטנות עצמה. מה הפרש? בכל זאת הרמב"ם, אתה אומר שבשני המקרים יש קטנות, אומר יש הפרש. בנשמת אדם הראשון, המצב הזה של המציאות של הקטנות הזאת, שהיא חלוקה הבית, בנשמת אדם הראשון, היא בחינה הבית,
שם יש רק אור הנפש בכלי דקטר. יש רק בחינת שורש, רק בחינת נפש. ובעולם הצילות, בעולם הנקודים, היה בחינה א', דהיינו נפש רוח. אז הוא מחכים בקטרת די הנקודים, יצא הקטנות ונפש רוח. וחסר רק גר. מה זה גר? חסר רק יחידה, חיה ונשמה. מצד האורות. ומצד הכלים, חסר כלי דבינה, זירן פינים ומלכות, או אחר. ובכתרים די נשמת אדם ראשון, יצאה הקטנות רק בנפש לבד, וחסרה את כל התת ראשונות. אור הנפש בכלי די כתר, ובו מטעם. שבנקודים, עלה היתתה לעיניים. דהיינו, בחינה א', דהוביו את המסך. שזה מה שקובע את גובה הקומה. לכן בנקודים גובה הקומה היא בחינה א', נפש רוח. ובאצילות עלתה היתתה למצח. מה זה היתתה למצח? חוץ מאשר שזה צמצום ב', אבל זה גם בחינת שורש. שורש די מסך. לכן גובה הקומה, או גובה הקומה של שורש. עד לפה חלוקה האלף. שמשווה את חלוקה האלף בעולם הניקודים. שהבחינה האלף של חלוקה האלף בעולם הניקודים היא אחור באחור, לא בחינה האלף. חלוקה האלף הוא קורא לה פה, והוא משווה אותה לבחינה הבית בנשמת אדם הראשון. שהיא המציאות שנשארה לו לאחר השבירה, או הקטנות שלו. מהי הקטנות שלו? או הנפש בכלי דקטר. זאת ההשוואה הראשונה שלנו. אז משווה את מה שנשאר לאדם הראשון שהיא בחינה הבית, לאחר החטא, למצב הקטנות דנקודים לפני שבכלל יצא הפנים באחור ופנים בפנים. הלאה, זה חלוקה א' והשוואה הראשונה. חלוקה הבית שבסר סביבות הנקודים, שהיא המוכרין לבחינת פנים באחור, שהשיגו על ידי הערת הטבור. מה קרה במצב הזה? הורידו את היתתה בעיניים, והשיבה, אנחנו עוברים לעמוד תף רשפי דלת, והשיבה את אבא ואמא אל הראש דקטר, אשר השיגו כל הגימל הראשים, מבחינת החפ שלהם דקלים וגר דהורות. דהיינו, בעולם הניקודים, אומר, השיגו כל הגימל הראשים מבחינת החפ שלהם, וקצת קשה. למה קשה? כתב פה באופן מאוד כללי, וצריך יותר לדייק. וקשה משום שראש א' שיסות נשאר בצמצום ב' ולא החזיר החף שלו למדרגה. אבל כתר ואבא ואמא כן. אז היה להם גדלות בראש, שזה נקרא פנים באחור. ונה חלוקה הזאת דומה לבחינה האלף שבנשמת אדם הראשון. יוצא בחינה הבית, פנים באחור של עולם הנקודים, דומה לבחינה האלף של נשמת אדם הראשון. מה היה שם באלף? בבחינה אלף, שבנשמת אדם הראשון נקרא זיהר העילה, שהכתרים שבו השיגו את התת ראשונות של האורות בשלמות. אבל עדיין חסר את התחתונות שלהם. זאת אומרת שבכתר עצמו יש את האור ששייך לכתר. אנחנו נלמד בהמשך שגם התחתונות של כתר נסתלקו. ונשאר בו רק כתר דה כתר, אבל בינתיים כל הכתר יש בו אור שלו. זה בחינה האלף של עולם, של נשמת אדם הראשון. ולכן שם בעשר ספירות הנקודים. לא נתקנו מהמוחין לחלוקה הבית, אלא רק הכתרים שהם הראשים של הנקודים. אבל אל הזאת עוד לא הגיע כלום מן המוחין האלו. זה פנים באחור כנודע. ואם תגיד הרי שם לא רק כתר, שם כתר ורוח. לא נכון, אבל זה כבר אמרנו שבחינה א', שיש שוני ביניהם. לכן יש להם נפש רוח. אבל מה זה כתר ראש? אז מה זה בחינה האלף? מה זה בחינה האלף של נשמת אדם הראשון? הראשים שלמים. מי זה הראשים? כתר. עם האורות שלהם.
גם באור היה פגם אחר כך. אבל המצב האלף, שנשמע אדם ראשון שבראש יש שלמות. למי זה דומה שבראש יש שלמות? אחר כך גם הראש הזה נחסר. אבל זה שיש בראש שלמות, זה דומה לפנים באחור של עולם הניקודים. אם נסתכל פה בציור, אולי שנזכור קצת, חלוקה א' זה מצב הקטנות של עולם הניקודים. חלוקה ב' זה פנים באחור. שפה אבא ואמא וכתר, הראש הוא שלם, אבל בגוף עדיין לא מגיע האור. בפנים בפנים, מצב הג', האור מגיע גם לגופים. אז בנשמת אדם הראשון, בחינה ב' זה כשהכל יסלק, נשאר הכתר דה כתר, ואור נפש דה נפש. רק זה נשאר במדרגה. זה בחינה הב'. בחינה הב' הזאת היא מתאימה לבחינה א' בעולם הנקודים. המצב של בחינה האלף בנשמת אדם הראשון, היא מתאימה לבחינה הבית. כי מי בחינה האלף שבנשמת אדם הראשון? שהכתר היה שלם. מה זה כתר השלם? שלא הסתלקו גם את התחתונות הכתר והאורות שלו, של הכתר עצמו הסתלק. של שאר הגוף כבר הסתלק בבחינה אלף. זה בחינה הג' שיש לו שלמות גם בגוף, שהיה לפני החטא. בחינה האלף שלו, שהראש היה שלם ובגוף חסר. למה זה דומה? לבחינה הבית של עולם הניקודים. שהראש שלם והגוף חסר. אז אם נרצה לצרף פה את נשמת אדם הראשון, לפי נשמת אדם הראשון, האלף, הוא דומה לאיזה בחינה? איך? נכון, הבית. והבית למי דומה? לאלף. והגימל? רגים. וחלוקה הגימל שבעשר ספירות הנקודים, חלוקה הגימל שבעשר ספירות הנקודים, שם המוחין שיצאו שם על המן דבה ונקודה, שמם הלכו זד ונתפשטו לביה כנודע. איזה בחינה אנחנו מדברים? על הפנים בפנים. על הבחינה הזו שיצאה, כמו שאנחנו רואים פה בציור, שיצאה וגרמה לשבירה. זה המצב הזה. זה פנים בפנים, נקראת חלוקה הג' בעולם הנקודים. היא דומה לבחינה הג' שבנשמת אדם הראשון, שהיא השלמת התת ספירות הנפרדות, התחתונות, שבכל ספירה הוא ספירה שבפרצפי נשמתו דביה, שבביה. כי האורות דבית הראשים שבנקודים השיגו אז הבחינות ממעלה למטה שלהם, שהם זד הנקודים שנתפשטו עד סוף עשייה. עד סוף עשייה התפשטו, אבל כמובן נשברו. עד לפה מראה לנו את הזיקה וההשוואה בין ג' הבחינות של נשמת אדם הראשון שמופיעות לנו פה באדום, לבין ג' החלוקות של עולם הנקודים. ואם זה תבין, שבאצילות לא יצאו, אלא רק ב' החלוקות הראשונות. שאין זיווג דקטנות עליית היתתה במצח, שזה הבחינה, עוד פעם, שאין זיווג דקטנות עליית היתתה במצח, שיצא שם אור הנפש לבד, שהיא חלוקה האלף. חלוקה האלף מצד הניקודים. שזה מצב הקטנות. שזה חלוקה הבית מצד נשמת אדם הראשון. שזה נקרא גם אחור באחור. והזיווג דה גדלות, דה ירידת היתתה ממקום המצח שהוציא קומת כתר בעתיק. ראש וגוף. שזה מבחינה א', בעולם, בנשמת אדם הראשון, ובחינה ב' בעולם הניקודים. אז הוציא ראש וגוף, וקומת חוכמה וריחנפין ראש וגוף, וקומת בינה ואבבים הראש וגוף. שיבי חלוקה ב' הניקודים. מבחינת הזיווג דפנים באחור כנן. הם נבחנים בזה שעדיין הם החסרים בבחינת תת תחתונות שלהם, שהיו בהם ב' הניקודים. שזה בחינת הגוף. שבחלוקה ב' של עולם הניקודים,
חסר מבחינת הגוף. דהיינו, מה חסר? חלוקה הגימל. זה מה שחסר. בקביעות דה הצילות. אז הוא רוצה לומר, אז הוא אומר אלה בקטנות שלהם, שאלה היית אותה במצח, לא היה בהם זולת מבחינת הנפש דקטר, שיצא אור הנפש בקטר, דקטר, בראש, זה עתיק. ויצא אור הנפש בקטר דחוכמה בערך אנפין. ויצא אור הנפש בקטר דבינה באבא ואמא. דיינו ממש כמו בחלוקה לבית הנקודים. יצא מהן קטנות בעולם הצילות. אבל איזה סוג של קטנות? מה זה הקטנות הזאת? שהראש הוא שלם. אבל לא הגוף. כמו קטנות בראש. אלא ששם בקטרים היה בקטרים מבחינת נפש רוח, אפילו בזמן הקטנות. בנקודים. מטעם שהיית טלת בעיניים, ונשארו בית כלים בספירת הכתר. מה זה בספירת הכתר? שם גלגלת בעיניים, בראש. בספירת הכתר הכוונה היא בראש, של כל אחד מהפרצופים. שם גלגלת בעיניים, שם בחינה א', ועל כן יש שם מקומת זירנפין בניקודים, שהיא קומת רוח נפש, וכאן. באצילות שאתה היית אתה במצח שהגלגלת, הנה לא יצא שם אלא קומת מלכות, דהיינו אור הנפש לבד. עד לפה זיווג דקטנות, אחר כך בזיווג דגדלות דאצילות שעל ידי זיווג דאפסק חזרה וירדה את אתם ממצח, הנה השיגו הכתרים דגר דאצילות את הרנחי שלהם. מי זה הכתרים דגר דאצילות? הראשים. אז הראשים בבחינה הראשונה היו בקטנות. בבחינה הזאת היא השנייה שמדבר עליה, הראשים הם בגדלות. אז הם השיגו את כל הרנחי שלהם בראש. כי נשלם כתר דעתיק ברנחי. בתוספת לנפש שהיה לו. הרי היה לו נפש כבר. וכן כתר דרוכמה. שבערכן ונשלם לרוח נשמה חיה יחידה. כי נפש היה לו כבר. באיזה מצב היה לו הנפש? בקטנות שלו. בקטנות היה לו כבר נפש. למה אתה לא אומר נפש רוח? כי היה לו רק גובה קומה של נפש. והוא שלם עכשיו בגדלות הראש בכל השלמות שלו. וכן כתר דחוך משה בערך אנפין, נשלם ברן חי, וכן כתר דבינה שבא בן נשלם ברן חי שלו, באופן שכל המוחין הקבועים שבפרצופי העתיק ורחבים והבבים עד האצילות, אינם אלא התפשטות ספירת הכתר לבד. בערך שהיו בנקודים, שבקטנות יצא בהם רק אורן נפש לכתר, ובגדלות השיגו כל המרן חי שבכתר. איזה גדלות? בגדלות, רוצה לומר, בגדלות זה פנים באחור. שיש שלמות לראשים ולא לגופים. והגופים בבק. ונמצא כל עשר ספירות דעתיק הן רק כתר דעתיק. וחסר עדיין את הספירות התחתונות שלו. וכן כל עשר ספירות דרך אנפין הוא רק כתר דרך אנפין, וחסר את התחתונות שלו. דהיינו גוף, לא מאיר לגוף. ועשר ספירות דרך אנפין הוא רק כתר דרך... סליחה, וכן כל עשר ספירות דרך אנפין הוא רק כתר שלהם, וחסרים את התחתונות שלהם. דהיינו כמו החלוקה הבית, שהיה בניקודים. וכמו בחינה א' שבנשמת אדם ראשון. כתי תחתונות הללו שייכות לחלוקה ג' דניקודים. דהיינו מימן, דבב ונקודה. עברנו לעמוד תפרש פה.
חסר להם את מה שקרה, היה בפנים בפנים, מן ובא ונקודה. שהם הולכים ומתבררים עד ביאת המשיח. איך הם מתבררים? אמן שנשמות את הצדיקים, על ידי תפילות ומעשים טובים. שאז הולכים ומתבררים עד ביאת המשיח. ואז, אחרי שיגמר התיקון, ישיגו פרצופי הצלילות את התחתונות שלהם. זה היה נמצא את הגוף. ואז התפשטו, מה זה התחתונות שלהם? של הצילות, זה כל מה שיש למטה מפרסה. אז ישיגו פרצופי הצילות את הרגליים, ואז התפשטו רגליהם בסוד מתי רגלים ברגלים, עד סוף העשייה, כמו בחלוקה ג' בית המלכים. רק מה יהיה ההבדל? למה זה לא מתפשט? כי אין לזה הכנה. ואם התפשטו, תהיה שבירה. כמו שבעולם הנקודים הייתה שבירה. לכן קודם כל עושים הכנה למציאות הזאת, ואחרי שתהיה הכנה מספקת, והתקנו את כל הניצוצים שהיו בעולם הנקודים שנשברו, ולאט לאט נשמות עם משך הזמן יתקנו את המציאות של הקליפות, לא של הקליפות, של הניצוצים, ואז הקליפות ייעלמו ויהיה בילה המוות לנצח, אז לא תהיה בעיה להתפשט מתי רגלים ברגלים. ועד אז אין תיקונם של אותם בחינות אחת, רק בדרך עלייה, שזה נקרא תיקון הזמן ולא תיקון המקום, תיקון הנשמה ולא תיקון הלב. יכול להתקן הלב לזמן מסוים ולחזור למקומו, מתקן וחוזר למקומו, כמו מועד, יש ראש השנה וחוזר למקומו. אז רק מצד הזמן זה מתקן, מצד המקום, אם הוא היה מתקן מצד המקום לא הייתי צריך זמנים מתחלפים, כי היה לי זמן קבוע כבר, יום, עולם שכולו שבת. אבל זה רק בגמר תיקון. לכן תיקונם במצב הזה, בשיטה אלפי שנים, הוא רק בדרך עלייה. מין מקום ביה למקום הצילות, שזה מקום שבת מצד הזמן, או מועדים, וגם זהו בלתי קבוע, אלא תלוי במעשה התחתונים. אז אם כך, מה ראינו היום בשיעור, שעוד לא סיימנו אותו, עוד לא סיימנו את הנושא, אלא הנושא יסתיים בסוף האור פנימי, שבשור הבא בעזרת השם נסיים את האור פנימי. מה שדיברנו עכשיו, אנחנו רוצים להבין את חטא אדם הראשון, מה נשאר, מה היה ומה צריך עוד לתקן. כדי להבין את נשמת אדם הראשון, הוא השווה לנו את זה לעולם הניקודים. עוד לא סיימנו את ההשוואה ולראות מה קרה בנשמת אדם הראשון, אבל אנחנו יודעים כיצד לייחס את זה לעולם הניקודים. שלמדנו שיש ג' בחינות בעולם הניקודים, הזכרנו אותם שוב, שמחור באחור, פנים באחור ופנים בפנים, והשווינו אותם לחלקים שראינו באדם הראשון, שהם בחינה א', ב' וג' של אדם הראשון. שבחינה ב' היא מצב הקטנות שלו, מה שנשאר בו בעצם אחרי החטא, ומצב א' והג' שהם מצבים של גדלות הכתר וגדלות הכללית שלו, שהם הסתלקו לאחר החטא. מה הוא צריך לתקן? ואיך הוא צריך לעשות? ואיזה תיקונים זמנים יש לו? את זה נלמד בעזרת השם בשיעור הבא. שאלות חזרה. שאלה ראשונה. אלו ג' בחינות, אלו ג' חלוקות, סליחה, ישנם בעולם הניקודים. שאלה שנייה. אלו ג' חלוקות, אלו ג' בחינות, סליחה, יש באדם הראשון, בנשמת אדם הראשון. שאלה שנייה. מהי הזיקה באופן פרטי בין החלוקות בניקודים לג' הבחינות שבנשמת אדם ראשון? פרט והסבר את נקודות ההשוואה ואת נקודות המחלוקת על אף הזהות
הפרטית. עד כאן היום, תודה רבה.